שלום. תפארת ישראל, פרק ד', תפארת ישראל, פרק ד', דיבור המתחיל, דא. הוא פה עונה לשאלה, למה יש בדיוק ששא מצוות לא תעשה ורמח מצוות עשה. כלומר, חז"ל אמרו נגד יומות החמה ונגד איברים שבאדם. אז חכמים ענו, אבל צריך להבין מה הפירוש של דברי חכמים? מה זה קשור ששא נגד יומות נגד יומות החמה? חז"ל אומרים כי כל יום אומר לך אל תעשה עבירות. אבל כל יום לא רק עבירה אחת צריך לעשות, כל עבירות. ולמה רמח מצוות תעשה? כי כל איבר אומר לך תעשה מצווה. אבל כל רבר אומר לעשות כל המצוות. ולמה לא הפוך? למה לא ששא עשה? כי כל יום אומר לך לעשות עשה. ולמה לא רמח לא תעשה? כי כל איבר אומר לך אל תעשה לא תעשה. דא. כאשר רצה השם יתברך לזכות את האדם שיקנה הנצחיות על ידי המצוות האלוקיות. ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם שהכל נברא. כלומר, האדם הוא יצור חולף. הוא חי בעולם הזה. אבל הוא יכול להיאחז בנצח. אלו דברים שאדם שיש לך חלק לעולם הבא. לא שיהיה לו, יש לו כבר חלק. על ידי המצווה הוא נאחז בנצח. הוא מקבל ערך נצחי. האדם, אומר המהר"ל, כן, הוא בכוח מן התחתונים, הוא בפועל מן התחתונים. הוא בכוח מן העליונים. העליונים הם נצחיים, מלאכים, אידיאלים, מחשבות, תורה, זה נצחי. התחתונים אינם נצחיים. יש להם, אומר המהר"ל, הוויה והפסד. הצמח הזה נולד, הוויה, מת. גם השולחן, עשו את השולחן, פעם הוא לא היה. ואחר כך הוא לא יהיה. אבל התורה היא נצחית. תמיד הייתה, תמיד תהיה, ומלאכים וכו'. אז האדם, הוא נולד בזמן, אבל הוא יכול לקבל אחיזה בנצח. התורה זה מכשיר. תא, תא הצפה, כמו בצוללת. שמעביר את האדם מן הזמן אל הנצח. גם העולם הזה הוא מקבל ערך של נצח. בשביל זה השם נתן את המצוות. ויצוונו השם אלוקים לעשות החוקים האלה לטוב לנו כל הימים. אז אפשר להבין את זה בצורה לא נכונה. כל הימים על פני האדמה. שהתורה זה בשביל להרגיש טוב. אז אם ככה, המצווה הזו אני מרגיש טוב, המצווה הזאת אני לא מרגיש טוב. ומכאן כל האידיאולוגיה המסולפת לקחת מהמצוות מה שרוצים, מה שלא עושים, כי הרי זה טוב לך.
אבל זה כל הימים. כלומר, המצוות, זה לא תמיד קל. זה קשה, מאמץ. אבל זה נותן לאדם אחיזה בנצח. עכשיו, אי אפשר שיקנה אותו רק על ידי שני מיני מצוות. התורה, המצוות האלוקיות. עשה ולא תעשה. החלק אחד שלא יהיה משנה את מציאותו אשר נברא עליו. אל תשנה, אל תקלקל, אל תהרוס. אבל זה חלק אחד. מה זה לא תשנה? אני לא אניח תפילין, כי נולדתי בלי תפילין. אני לא אוכל מצה, כי נולדתי בלי מצה. מה זה לא תשנה? אני כן משנה. רגע, אמר שני חלקים. אל תשנה, אבל תוסיף. אל תגרע ממה שאתה, אבל כן תוסיף מדרגות. אז לא להרוס מה שאתה, זה לא תעשה. ולהוסיף, זה עשה. לא תנאף, זה רע. אבל להתחתן, כן. אז אני משנה, כן? אבל לא להרוס מה שיש. החלק האחד שלא יהיה משנה את מציאותו אשר נברא עליו. תשמור על הטבע של האדם. ויכול אפשר לדעת מה זה טבע? זה שאלה טובה. כי אומר הרמב״ם, בשמונה פרקים פרק ב', שהחולה טוען את המר מתוק ואת המתוק מר. מי שהרגל לעשן, זה הטבע שלו לעשן. וכשהוא לא מעשן, הוא מרגיש רע. ומי ששותה אלכוהול והוא לא שותה אלכוהול, הוא משתגע. נכון, הוא הרס את הטבע. אז איך אני יודע מה טבע, מה לא טבע? לא תעשה. לא תעשה, זה השמירה של הטבע. 365 שערים. כי אם משנה את מציאותו אשר נברא עליו, הרי יש לו שינוי, משהו ראוי למציאות האדם. השם עשה את האדם טוב. כי טוב, כי טוב, כי טוב, כי טוב. אל תשנה מה שהשם עשה. ויבוא הפסד למציאותו. אז הוא הורס את עצמו. ולכן, אדם הראשון, אדם צריך לחיות לעולם, ובגלל החטא, הוא מגיע למוות. כאילו אגיד מפרינה ביולוגית, אל תחטא נגד הגוף, מי שיחטא נגד הגוף, יהיה חולה, ימות. ואם הוא לא יחטא, הוא יחיה לעולם, תיאורטית יחיה לעולם. רבי יצחק אברבנאל אומר, הדורות הקדמונים חיו 600 שנה, 900 שנה, כי לא חטאו נגד הגוף. אכלו מזון בריא וחיו אורח חיים בריא. אבל פה לא מדובר בגוף, אני מביא את הגוף. בתור משל. ולכן, אם אתה הורס את את המציאות שהשם ברא אותך. ואילו הם מצוות לא תעשה. שכל אילו המצוות הם שלא יצא אדם ממה שהוא ראו אל מציאותו. כיבי לתיסור, לתינף, וגזל, וגניבה, וכיוצא בהם מן המצוות. כן, שסע לא תעשה, זה לא לסדר, לצאת מן הסדר האלוקי, שבהם השם ברא את האדם.
לא תגנוב, זה לא שלך, זה של מי שהוא אחר. אל תשנה. כן, מסילת ישרים, הוא מביא בסוף ההקדמה, שהשם אמר לאדם הראשון, תראה, בראתי את העולם, אל תהרוס. תראי גן עדן, יפה, אל תהרוס. מה? זה מידת הזהירות של מסילת ישרים. לא, אבל הוא מסביר. למה כל הלא תעשה האלה? ששר לא תעשה. הכל אסור. לא. כל זה שערים. כדי שאדם לא יצא ממשהו. כל כך הרבה, כן, כל כך הרבה. כל דבר אפשר להרוס בהרבה אופנים. אוטו, אפשר להרוס את המנוע הזה ואת החלק הזה ואת החלק הזה. המון. גם מבחינה בריאותית. מאות מחלות, אלפי מחלות. יש דרך אחת להשתמש בטייפ, יש אלף דרכים להרוס אותו. ולשערים, שלא תהרוס. חז"ל אומרים, לגבי הדיבור, לשון הרע, הנה, שורה שלמה של שיניים ושפתיים. שערים, שאדם לא ידבר מה שהוא רוצה. אף פעם ששמעתי שיש שבט אינדיאנים שמדברים עם שפתיים סגורות. לא יודע איך אפשר לדבר דרך האף. זה משהו אחר. לא מדברים מהאף. טוב, יש לנו דברים יותר חשובים לעשות. אז יש שתי שורות, חיילים, כל השיניים, זה שומרים, שין גימלים, מלא שין גימלים, ועוד פה, שור בקטרוני. מכל מה, ואף כי אנחנו לא נדע טעם המצוות. לא, שלא יודעים כלום. אלא לא יודעים לגמרי. הוא מונה שם במקום אחר ארבע מדרגות. יש מצוות, אני מבין, זה טבעי, מה? כיבוד אביהם, נו, מה? אוהב אבא ואמא. ויש לא, זה לא טבעי, זה לא זורם מעצמו, אבל זה מושכל. הגיוני, אל תגנוב וכן הלאה. ויש מצוות שאחרי שהסבירו לי, אני מבין. אבל אם לא היו מסבירים לי, לא הייתי מבין. שבת, לא, שבת, לא, לנוח, יום רוחני, הבנתי, הבנתי. אבל אם לא היה כתוב, לא הייתי ממציא מעצמי. ויש, שטנז, לא מבין כלום. ערפל קרב. אז יש ערפל קרב, יש ערפל שאפשר לפזר, אבל אם השם לא יפזר, לא יכולתי לפזר לבד. אותו ציצית. ציצית לזכור מצוות השם. לא, הבנתי, כן, נכון, ציצית. זוכר מצוות השם. אבל אם השם לא היה אומר, לא הייתי לבד שם ציצית. ויש יותר גבוה, יותר מובן. לא תגנוב, וכן הלאה. או, זה שכלי, הגיוני וכו'. ויש טבעי, אפילו לא צריך לצוות. כיבוד אביהם וכן הלאה.
אפשר להרוס כיבוד אביהם, אבל בן טבעי. לכן מה שאומר פה, אנחנו לא נדע טעם המצוות. אין הכוונה, לא יודעים טעם שום מצווה. הרבה מצוות לא יודעים את הטעם, והרבה מצוות לא יודעים את הטעם בדיוק. לא, שבת הבנתי, אבל הבנת למה שבעה? למה לא שמונה? למה לא שש? לא, אני לא יודע. למה לא עשר? במהפכה הצרפתית רצו לעשות שבת 10 ימים. שיהיה מסודר. חודש 30, 3 שבועות. של 10, 30, 30, 360, 5 ימים, חג לאומי, עולמי. מסודר, מסודר, מסודר. אבל זה לא הלך, אנשים לא קיבלו את זה. גמרנו עם החלק הראשון. זה לא תעשה. אבל מה זה קשור ליומות השנה? רגע, עוד לא הגענו לזה. החלק השני, מצוות עשה. אז אתה לא הורס מה שיש. אבל זה לא מספיק. מה שלום הילד שלי בכיתה, אדוני המורה? הוא לא מפריע. והוא לומד? לא. אבל בשבילו, שהוא סופר היפראקטיבי, לא להפריע, זה מדרגה גבוהה מאוד. אבל מישהו לא לומד כלום. אבל לפחות הוא לא מפריע. בסדר, זה נחמה, אבל זה לא מספיק. צריך להתקדם. החלק השני, עם מצוות עשה, שכבר אמרנו, כן, האדם במדרגתו האחרונה אלוקית. כל מה שיש בעולם נברא מוחד. אין מה להוסיף. הפיל, העכבר, האטום, האבן, הכל מושלם. ואדם, כמו שאמרנו בהתחלה, הוא נברא בכוח, והוא לא בפועל. צריך להוציא מן הפועל. לפועל. אתה קונה שולחן להרכבה עצמית. אל תהרוס. אל תהרוס את החלקים. תשמור היטב. אבל אתה לא יכול לאכול על הדבר הזה. זה שולחן להרכבה. זה מיטה להרכבה. אתה צריך להרכיב את האדם. אותו דבר, הוא לא, עוד לא מורכב. הסוס נולד, מיד הוא יודע ללכת. האדם, עד שהוא לומד ללכת, עד שהוא לומד לדבר, ועד ועד, הוא צריך להשקיע. ככה נברא אדם. למה לא נברא מוכן? לתת לו חלק, זכויות, מצווה, עבודה. דברים ידועים. כלומר, מצוות לא תעשה, אל תהרוס. אמר על אומר, אין שכר על מצוות לא תעשה. עכשיו אנחנו יושבים, כבר 15 דקות, לא רוצחים, לא נואפים, לא גונבים, כל הכבוד. על זה כל הכבוד. עוד מזל. אין שכר. אז למה כתוב בקושי על המהר"ל, במסכת קידושין סוף פרק א', ישב ולא עשה עבירה, מלא עליו הכתוב כאילו עשה מצווה? לא, זה כשיצר הרע תוקף. אז המעלה היא לא בזה שלא גנבתי, אלא בזה שהתגברתי על יצר. זה מעלה. אבל אם לא, בזה שלא גנבתי ולא רזה, זה עוד לא עושה אותי צדיק. אברהם אבינו לא היה גנב, אבל זה עוד מזל. וצריך כאילו בכוח בלבד. וצריך שיקנה השלמות בפועל על ידי המצוות האלוקיות. אחרת, איך אומר הרמב״ם, כל הכישרונות וכולו, זה פועל בטל, זה לשווא, זה בזבוז.
וכמו שדיבר לך למעלה בפרקים הקודמים, שאף אם האדם קונה העולם הזה הטבעי החומרי, הוא אוכל, הוא שותה, הוא יודע להסתדר, הוא יודע לעבוד, הוא יודע להשתלב בעולם, לא קנה העולם הבא, שאינו גשמי, כי אם על ידי הפעולות הליקיות ועל ידם יזכה לעולם הנבדל. גם בעולם הגשמי, אדם צריך לעבוד. בסוף משנה הקידושין, בעלי חיים, השועל וזה, מתפרנסים שלא בצער, מוצאים בטבע הכל, ואדם, אוי אוי אוי, איזה עבודה, לעבור חקלאות ולבנות בתים וכולו. אבל כל זה גשמי, נכון? גם בשביל הקיום הגשמי, צריך לעבוד קשה מאוד. אבל זה עוד לא נותן אחיזה ברוחני. אז יש שתי קיצוניות. קיצוניות אחת, לזלזל בעולם הגשמי. אבל אז מה? אם אין קמח אין תורה. ממה תחיה? ירד מן. בסדר, ירד מן, ירד מן. בינתיים לא יורד מן. וגם בגדים ירד מן. לא במדבר, בגדים לא התלכלכו. כן, אבל בינתיים התלכלכים. ובתים. לא, אבל זה ענני הכבוד. בסדר, אבל בינתיים ענני הכבוד. אז אתה לא יכול לזלזל בכל העמל של העולם הזה. זה דבר חיוני. אבל לא צריך קיצוניות הפוכה. אני עוסק בעמל של העולם הזה, גמרנו, מספיק. אבל זה עדיין גשמי. אז לא קיצוניות למחוק, זה אמצעי וכחי. אבל בי שראיתי, אחד אמר לא, לא, לא צריך לעבוד. אבל כתוב, אם אין קמח אין תורה, דרוש. אין לך קמח, זה בגלל שאין תורה. ודאי זה דרוש. כי גם כתוב, אין תורה, אין קמח, אין לך התורה. בגלל שאין קמח, אתה לא מבין את זה. לא. צריך שניהם, כולנו מבינים. אבל הבניין הגשמי של העולם הזה, אז בגלות, הבניין הגשמי של העולם הזה צומצם למינימום, כי זה מטרת הגלות. עכשיו חוזרים לארץ ישראל. צריך הבניין הגשמי, צריך כלכלה, וחברה, ופוליטיקה, וצבא, צריך הרבה דברים. אבל לא להתבלבל. זה רק קומה א', אפילו לא קומה א', זה היסודות באדמה. אם אין לך יסודות, אתה לא יכול לבנות בית. ראיתי ציור ביפן. יסודות באדמה, אבל אדמה רכה, והמים חודרים. כל הבניין, לא יודע, 20 קומות, פלאץ', נפל. לא בבת אחת, לאט, לאט, שוכב בניין. כי היסודות לא חזקים, כי האדמה רכה כזאת, חלחול מים. אז אם אין לך יסודות, אתה לא יכול לבנות בית. אבל אם יש לך רק יסודות, איפה אתה גור ביסודות? אז זה השאלה הכבדה של יחס הקודש והחול. שאלה מתבלבלים, רק רוצים חול וחושבים שהקודש הוא מטרד, ואלה רק רוצים קודש וחושבים שהחול הוא מטרד. ודאי צריך שניהם. המבדיל בין קודש לחול. אבל לא כתוב, הדוחה את מפני הקודש את החול. המוחק על ידי הקודש את החול. המבדיל. המבדיל כמו שאומר, בין יום שביעי לשבת המעשה. לא אמרתי, למה לא כל יום שבת? שיר ילדים, מי אוהב את השבת? אמא ואבא, מי אוהב את השבת? אני אתה ואת. אז למה לא כל יום שבת? למה לא כל יום שבת? אי אפשר כל יום שבת. אבל המבדיל בין שבת לא חול. שבת יותר עליון, אבל צריך חול. אז היחס בין קודש לא חול, סוגיה עמוקה מאוד שבגלות לא עסקנו,
כי היה צריך לסרוג כמה שאפשר בקודש, לא בחול. אבל לבנות מדינה צריך חול. אז מה היחס? מאמרים עמוקים של הרב קוק, כמו המאמר נהדר בקודש, ומאמרים מסוימים שהחרדים לפעמים מזלזלים בחול, והדתיים הלאומיים מזלזלים בקודש, איזון מסובך. אמר הרב שטרנברג, יש רק אדם אחד על פני כדור הארץ שהבין מה שהרב קוק אומר על האיזון והקודש והחול, זה הרב סביטאו. הוא היחיד. שכחתי איזה רב שטרנברג, אבל זה לא... מה? זה לא חשוב, זה לא חשוב. הוא היחיד. נכון, זה באמת איזון מאוד מאוד מסובך. כמו אדם שהולך על חבל. קצת פה נופל, קצת פה נופל. חז"ל אומרים, הולך על כביש. פה יש אש, פה יש מים, מועד נופל. אז הוא לא אמר המהר"ל לא לקנות את העולם הגשמי. אבל אם קנית רק את העולם הגשמי, אז זה לא מספיק. כי על ידי הפעולות האלוקיות, ועל ידי מזכיר לעולם הנבדל. נבדל, התרגום של המילה נבדל, ביוונית, מטאפיזי. פיזי, פיזי, מת מעל הפיזי, נבדל מהפיזי. עכשיו, הבנו היטב מה זה מצוות לא תעשה ומה זה מצוות תעשה. עכשיו, מה זה קשור לאיברים של האדם ומה זה קשור לימות החמה. וכאשר תתבונן במציאות, העולם הזה נחלק לשני חלקים. כוללים כל המציאות. העולם הזה עצמו כולל שני חלקים. יפה מאוד. מה עם שני החלקים? האחד הוא המציאות התחתון. העולם הפיזיקלי, הכימיקלי, זה. והוא בכלל לא מסודר תחת השמש. אין חדש תחת השמש. והשמש כולל אותו. קוראים לזה, תחת כי השמש, למה השמש, מלך עולם הטבע. ועולם הטבע מסודר תחתיו. השמש הוא המלך, או שהוא משתמש פה בפיזיקה ישנה, שהשמש מנהיג כל עולם הטבע. כאילו יש בית חרושת ענק, יש חשמל, והחשמל מנהיג כל בית החרושת. אז השמש מנהיג את כל ההוויה, פיזיקה ישנה. משל, מספיזה ישנה. אבל גם בימינו. גם בפיזיקה חדשה, השמש הוא כוח מכריע. אם אתה מכבה את השמש, יש פה מינוס 200, לא יודע, 78 מעלות, הכל כופה למוות. אם אין לך שמש, אין לך יום, אין לך לילה, אין לך עונות השנה, כוכב, הכוכב הזה מת. אפילו הכוכבים הרחוקים יותר מן השמש, אפילו מאדים, הוא רחוק. לא כל כך רחוק. 150 אלף קילומטר. מה זה 150 אלף קילומטר? זה אוברול באוטו. כמה עושים אוברול? לא יודע. אבל זה לא... לא משהו... כפול המוות. וכוכב נוגה, חם, הכל נשרף. כדור הארץ? במקום. בדיוק. והשמש מחמם, מקרר,
מצמיח צמחים. ולכן כל מנחה, מזרח ומערב, משתחווים לשמש. עבודה זרה של השמש. ודאי זה טעות, לא צריך לעשות עבודה זרה לשמש. אבל זה משרת גדול של הקדוש ברוך הוא. טובים מאורות שברא אלוקינו, יצרם בדעת, בינה ובהשכל. חתן יוצא מחופתו לרוץ צורך. טוב, אז אנחנו מבינים, גם לפי הפיזיקה הישנה, גם לפי הפיזיקה החדשה, שהשמש הוא הכוח אדיר עצום. השמש הוא אור, מביא אור, מביא חום. השמש זה קור מימן, מימן. יש פצצה גרעינית, מתפוצץ, ויש קור מימן, שליטה. זה בשליטה. ואם השמש תתפוצץ, היא לא תתפוצץ. זה בטיפול. זה לא תתפוצץ. איזון מופלא. אם כן, אז אנחנו מבינים עובדי עבודה זרה לשמש. אבל הם שוכחים שהקדוש ברוך הוא בא לבית על השמש. אז השמש מלך עולם הטבע, ועולם הטבע מסודר תחתיו. טבע, שמש, אותו דבר. וכמו שתמצא מבואר מן הכתוב, שכאשר ירצה להזכיר כל העולם, יאמר תחת השמש. לא רק תחת גיאוגרפית, אלא שלטון. כי דכתיב מה יתרון לאדם בכל של המלא, שיעמול תחת השמש. ראיתי כושר נעשה תחת השמש. והשמש היא שמירת סדר עולם הטבע במהלכה ובתנועתה, במה שהיא מושלת בעולם הטבע. אתה רואה, שמש. סדר טבעי, קבוע, רציני, אמיתי. זה השמש. יש גם מסבירים. הנעלבים ונמולבים, שומעים אכפתם ונמשיבים, עושים אהבה ושמחים ייסורים, ייסורים, עליהם נאמר, אוהביו קצה את השמש בגבורתו. מה זה קשור לשמש? אנשים מעליבים את השמש. חם, חם. אם השמש הייתה נלבת, הייתה אומרת לך, גלוק, סוגר, 278 מעלות. אחד אומר, קר, קר, שיר, חום, הכל נשרף. השמש, היא לא נעלבת. היא נעלבת, אבל נעלבים ונעלבים, שומעים אכפתם, נעלבים, ממשיכה להשפיע את טובה, אז תלמד מהשמש. לא, לא ניפגע. השמש היא שמירת סדר עולם הטבע, מערכה ותנועתה, במה שהיא מושלת בעולם הטבע. הוא כמו המלך, שהוא השומר את הסדר לביתי, יצא אחד מן הסדר כראוי. עולם מסודר להפליא. חוקי הטבע מאורגנים בהרמוניה מופלאה. כך השמש הוא המושל לעולם הזה, כי דכתיב את השמש לממשלת ביום. הוא השומר סדר העולם לבלתי יחליף, ואמיר את הסדר ראוי לעמוד על עומדו. ודבר זה ידוע מאוד, במדע, ואין ספק בזה. זה חלק אחד. כלומר, כמו שיש סדר אסטרונומי, פיזיקלי, כימיקלי, מדעי, והסדר הזה נשמע. חטא יהיה פה חורבן. כמו אנשים שעשו התחממות גלובלית, וזה מפר את שיווי המשקל על פני כדור הארץ. אבל פי שגם בעבר היו הפרות שיווי משקל. ופתאום היה כפו. כל כדור הארץ כפו. איך קורא לזה? תקופת הקרח. הראשונה, השנייה. גם תקופת הקרח הקטנה. לפני 500 שנה.
חופי אנגליה, חופי ניו יורק, כפו. ולפעמים היה חם פה, חם, וכולם מתו. כל בעלי החיים מתו. וזה לא בגלל התעשייה. אבל ברור שהתעשייה גורמת לנזק. אתה מפר את האיזון האקולוגי, ידוע, מדברים על זה הרבה. אז מתחמם כדור הארץ, אז הדגים מתים, אז הדגים עוברים מקומות אחרים, אז הפלנקטון, אני לא יודע מה, המיקרואורגניזמים בים, הם לא מתפקדים, והם מייצרים חמצן, אז הים לא מייצר חמצן. אתה מפר את האיזון האקולוגי. אתה גורם הרבה נזקים. הדבורים מתות. הן לא מאבקות את הצמחים. אז הצמחים לא צומחים. לא זוכר, שליש מהדבורים מתו. אז צריך להבק ידנית. זה סיפור. אז הטבע זה הרמוניה. לעסוק בזה? מה? צריך לעסוק בזה, יש ארגונים עולמיים שעוסקים בזה בלי סוף. כן, גם. צריך לעסוק בזה? גם, צריך גם אנחנו לעסוק. קודם כל, יש לנו אחריות על כדור הארץ. ב', יש לנו אחריות על ארץ ישראל. כל אחד אחראי שלא לא יהרוס. אני לא אמרתי שזה הדבר הכי חשוב, צריך חינוך וצריך צבא וצריך רווחה וצריך... אבל גם זה צריך. לפחות לא להרוס, אל תהרוס. אל תזרוק לכלוך לים. אל תזרוק לכלוך איך קוראים? מדורת ל"ג בעומר. תאסוף את הלכלוך בסכין, תביא הביתה. תיזהר שלא יהיה לך שריפה. כל שנה, ל"ג בעומר, שריפות. מה זה לעסוק? אני לא צריך לעשות פעולה חיובית. פה הוא מדבר על צור מרע, זהירות. אל תהרוס את היער. ויש גם אנשים, בגלל העשן, יש אנשים עם קשיי נשימה, מאושפזים כל ל"ג בעומר, פי מאה, בבתי חולים. לא בגלל שהוא מול המדורה. כל האוויר של ארץ ישראל מזדהם מהשן. אז כתבתי לפני שנה, שא' אין חובת מדורה. ב' אין שום מקור שצריך מדורה. ג' אין שום מקור לל"ג בעומר. ד' יוצאים ידי חובת מדורה וכזית. זית מדורה, זה גפרור, נכון? חזוני שני גפרורים. בוודאי, אתה מזהם את האוויר, אתה גורם לשריפות, לתאונות, אנשים נשרפים, משאיר לכלוך מדורות ל"ג בעומר. עם כל היערות מלוכלכים, אתה לא יכול לקחת שקית ולאסוף? מה זה? ודאי שצריך לפחות אסור מרע. אז תופס יותר ויותר את ההמונים. דתיים, חילונים, חרדים, מירון. כולם סביב זה, זה יותר מכל חרדים. אז ודאי, זה הגזמה. לא להגזים. אבל גם, אל תזרוק לכלוך. גמרת עם הטישו, שים בפח. אל תשאיר על השולחן. אל תשאיר כוס קפה עם קפה על המדף יומיים. אל תשאיר לחם פה לרכב שישמש מדגם ללימוד יהושע והגבעונים, לניקודים. וגם בקום ועשה. אנחנו... אין מספיק מים על פני כדור הארץ. אין מים.
מיליארד אנשים אין להם מים. רוב המים זה הולך לחקלאות. אז לא יהיה חקלאות. אז למה יש פחות פחות מים? כי יש יותר ויותר אנשים. אבל אין יותר ויותר מים. אז מה יהיה בסוף? אז בארץ פתרו את הבעיה. התפלה. מפעלי התפלה. רוב המים זה מהתפלה. מהים. ויש גם ניקוי, איך זה נקרא? ניקוי מי שופרים מביוב. שיחזור, לא יודע איזה שם. מה? קולחים, ניקוי וכו'. לא לשתות אלא לחקלאות. אתה חייב לעסוק בזה, אחרת לא לך פה מים. אז יש אנשים אומרים, תראה לו ירד גשם, השנה ירד. הוא מטלפן, לא ירד גשם. למה הרבנות לא מתקנת צום על זה שאין גשם? רינה, בבקשה, תפתחי את הטפטפת בגינה. אז יש לו טפטפת בגינה ואין לו מים? על התפילה על הגשם זה כשאין מים לשתות ומתים מצמה, או הבהמות אין להם מה לשתות מתות מצמה, אז אין לך בהמות לאכול, אין לך מים לשקות. עכשיו זה על הצום בגלל שאין גשם. עכשיו יש לך מעט פלה. אתה רוצה לצום, תצום. זה לא ניסור, תמיד טוב לצום. אבל זה לא מה שחזל דיברו. אז אני גם צריך לעסוק. יש מים, אז שמה מתפללים. מה? יש מים, אז שמה מתפללים על מים כל השנה. אני מתפלל כדי שזה יתמיד. כמו שחז"ל אומרים, על מי אתה מברך? רפאינו ונרפא, הקצירי ומריה, על תלמידי חכמים. הם יומדים בישיבה כל היום, לא עושים ספורט, לא שמש, נשים כאלה חזים מים. אז כדי שלא יחלו, מתפללים. הם לא חולים ממש, אבל הם נחלשים וזה. אז תראו את הגשם בתחיית המתים, זה ממש תחיית המתים, אבל היום זה לא תחיית המתים. עכשיו זה תחיית המתים, אנחנו עובדים בתחיית המתים. כמו שאמרו שקיבוץ גלויות זה תחיית המתים. כמו שאמרו שהנה, יסוסו מדבר וציאה ותגל ערבה ותבחר ותרככה וצלת כי נפקעו במדבר מים וערבה וכולו. בתחיית המתים. ארץ ישראל היא הראשונה בעולם להפוך את המדבר לגן השם. מדבר, איפה שיש שם מכינה, הרב אגר, איך קוראים למכינה? יתיר, מדבר יתיר. הפכו את זה לגן השם, מדבר יתיר, הקקל. עצים וכל, מזג אוויר השתנה. באים מומחים מכל העולם, מסתכלים מה עשיתם פה. זה תחיית המתים. אנחנו עובדים בשביל הקדוש ברוך הוא. זה תחיית המתים. כמובן זה לא תחיית המתים, מי שבקבר יקום לתחייה, אבל לאט לאט לומדים. גם להחזיר אנשים בתשובה, כתוב הפוסקים זה, גם תחיית המתים, כי רשעים קוראים מתים, בסדר. מתפללים. בזכות התפילה מצליחים. טוב, אם כן, נחזור לכאן. זהו החלק האחד. כמו שיש סדר טבעי, מדעי, אל תהרוס אותו, יש סדר לאדם, טבעי. לא תגנוב, לא תרצח, זה אותו דבר, אל תהרוס, זה ההקבלה. ימות החמה, כמו שימות החמה זה פועל מדויק כמו שעון. אז גם עבירות. תשמור על זה מדויק כמו שעון. אל תהרוס. זה אותו סדר.
הוא אומר, בהמשך, פרק תדבב, תזיין, זה לא יכול להיות. שהעולם הפיזיקלי הוא מסודר לפלי, והעולם הרוחני, הפקרות. הרי העולם הרוחני הוא יותר חשוב מעולם פיזיקלי. אז איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא ברא עולם פיזיקלי כל כך מסודר לפלי, ועולם הרוחני, הפקרות. לא, ובשביל זה הוא נתן תורה. התורה עושה שזה מסודר לפלי. ראיתם גמרא? מסודר לפלי. זה מסודר וזה עמוק וזה מדויק. יותר ממי שלומד מדעים. אדם לומד מדעים, לומד גמרא, לא מבין כלום. אדם לומד גמרא, הולך ללמוד מדעים, גומר את זה בחמש דקות. הגמרא זה שכל הרבה יותר דורשני מאשר המדעים. הגמרא, אם יש ראשונים, יש אחרונים, זה מדעי, מדויק להפליא. עד כאן היום, בחסדי השם.